מצאתי פטריה, רגע עוצרים, בודקים שואלים ולא אוכלים שטויות. הפודקאסט שתמיד איתך, הפטריה הפתוחה. תודה שהצטרפתם אלינו היום. שלום, איזה כיף להיות כאן. אז היום אנחנו צוללים לעולם שהוא גם קסום, גם קצת מסתורי, ובואו נודה, יכול להיות קצת מורת עצבים לפעמים. לגמרי. עולם ליקוט פטריות הבר בישראל. יש משהו כמעט קסום ברגע הזה. אתה יודע, אחרי הגשם, כשהאוויר נקי, הריח הזה של אדמה רטובה, אתה יוצא עם סלסלה, העיניים ככה סורקות את האדמה, ובפתע, בום! מתחת לערימת עלי אורן מבצבץ כובע עגול. זאת התגרשות אמיתית, כמו למצוא אוצר. אבל אז, כשהאוצר הזה כבר אצלך בסל, מתחילה להתגנב השאלה הזאת. איך אני יכול להיות בטוח, אבל בטוח ב100%, שהדבר היפהפה הזה הוא לא התאום הרעיל שלו? זה פחד שמשתק. זו בדיוק השאלה המרכזית. היא בעצם מבדילה בין תחביב מדהים לבין, אתה יודע, סיכון ממש מיותר. כל היופי בליכוד זה שהוא מכריח אותנו לפתח מערכת יחסים אחרת עם הטבע. מערכת יחסים שמבוססת על ידע, על חבוד, ובעיקר, וזה הכי חשוב, על ענווה. זה לא לבוא ולכבוש את היער, זה לנהל איתו דיאלוג. בישראל, והמשימה שלנו היא לא רק כאילו לתת רשימת מכולת. המטרה היא באמת לזקק מתוך זה את עקרונות היסוד, את הפילוסופיה, להבין איך יוצאים לשטח בטוח, אחראי, מהציוד ועד הכללים החשובים. בוא נצלול פנימה. אוקיי, אז בואי נתחיל מהנקודה הכי בסיסית שיש. לפני שמישהו בכלל נועל נעליים ויוצא מהבית. המדריך הזה חוזר שוב ושוב על כלל אחד. מהו? הכלל הזה הוא מנטרה. פשוטה, חד משמעית, ואין בה שום גמישות. אם יש ספק, אין ספק. זה אומר שאם יש לך צל של ספק, היסוס קטן, אפילו לשנייה, לגבי הזיהוי של הפטריה, היא נשארת באדמה, נקודה. לא נוגעים, לא מכניסים לסל ובטח שלא אוכלים. הזיהוי חייב להיות ודאי ב100%, לא 99, 100. זה מעניין, כי זה בעצם הופך את כל הסיפור מתרגיל של אומץ לתרגיל בי אתיקס ויושרה. להודות בפני עצמך, אני לא יודע בוודאות. בדיוק. ליקוט זה לא אימורים, זו אחריות אישית עצומה. אני זוכרת פעם שמצאתי חלקה מדהימה של פטריות. הייתי בטוחה ב99% שהן נחילות. אבל משהו קטן, צורה קצת שונה בכובע, זה עשה לי את ה1% הזה של הספק. זה ממש אכל אותי, אבל השארתי את כולן שם. חזרתי הביתה, בדקתי ב3 ספרים שונים, אז מה גילית? שהיה מדובר בזן דומה ורעיל. החוויה הזאת לימדה אותי יותר מכל מדריך. הקול הקטן הזה של הספק הוא הכלי הכי חשוב שלך בשטח. וואו, איזו דוגמה. טוב, אז נגיד שהפנמנו את כלל הזהב. בוא נדבר פרקטיקה, ציוד. צריך להשקיע הרבה כסף? כי סלסלת קש נשמעת לי קצת מיושן. ממש לא, ופה יש נקודה יפהפייה. הציוד החיוני הוא מינימלי וזול, אבל לכל דבר יש היגיון עמוק. נתחיל מהסל. סלסלת קש או כל סל מאוורר היא קריטית, לא שקית ניילון. למה? 2 סיבות. הראשונה, הברורה, היא שפטריות הן עדינות, מלאות מים, בשקית ניילון הן פשוט נמעכות, מזיעות ומתחילות להירקב עוד לפני שהגעת הביתה, אבל הסיבה השנייה, והיא היפה בעיניי, היא אקולוגית. כשאתה הולך ביער ועם סל קש שיש בו חורים, הנבגים של הפטריות שאספת נושרים דרך החורים ומתפזרים ביער. אתה בעצם הופך להיות חלק ממנגנון ההפצה של הפטריה. אתה זורע את הדור הבא תוך כדי הליכה. זה מדהים. אז הסל הוא לא סתם כלי קיבול, הוא כלי גינון? בדיוק. מעבר לסל, צריך 2 דברים קטנים. סכין קטנה וחדה ומברשת רכה. מברשת צבעים פשוטה, מברשת שיניים ישנה, זה מספיק. והמברשת למה? לניקוי ראשוני של אדמה ועלי אורן מהפטריה, עוד בשטח. זה חוסך המון עבודה בבית. זהו, סל, סכין ומברשת. זה לב העניין. הזכרת חצץ, וזה מסקרן אותי. המדריך מדגיש, לחתוך, לא לתלוש. האינסטינקט של רוב האנשים, אני מניח, זה פשוט לתלוש. זה באמת כזה משנה? זו שאלה מצוינת, וזה נוגע בלב ההבנה של מה זו פטריה בכלל. התשובה היא שזה קריטי, גם פרקטית וגם אקולוגית.
הסיבה הפרקטית היא שכאשר אתה חותך את הפטריה בבסיס הרגל, ממש בגובה הקרקע, אתה מקבל הצצה מיידית לתוך הרגל. אתה ישר רואה אם היא נקייה או שהיא, מה שנקרא, מתולעת, מלאה בחורים קטנים. הבנתי. אז זה חוסך לה להכניס לסל משהו שבכל מקרה תזרוק. נכון, ומה הסיבה האקולוגית העמוקה יותר? כן, זה מעניין. כאן אנחנו מגיעים לנקודה הכי מדהימה. הפטריה שאנחנו רואים, הכובע והרגל, זה רק גוף הפרי, זה כמו התפוח על העץ. העץ עצמו, האורגניזם האמיתי, הוא רשת קורים דקיקה ותת-קרקעית שנקראת תפטיר, מיציליום. אוקיי. הרשת הזאת היא ישות חיה ועצומה. היצור הכי הגדול בעולם הוא לא לוויתן כחול. הוא פטריה אחת באורגון, שהתפטיר שלה משתרע על כמעט 10 קילומטרים רבועים. רגע, זה נתון מטורף. אז כשאנחנו רואים כמה פטריות קרובות, יכול להיות שכולן מחוברות לאותו מוח תת-קרקעי? בדיוק כך. וכשאתה תולש את הפטריה בגסות, יש סכנה שאתה מושך איתה חלק מהתפטיר וקורע את הרשת העדינה הזאת. חיתוך עדין משאיר את התפטיר שלם ובריא באדמה, זה מאפשר לו להמשיך לייצר פטריות באותו מקום, אולי אפילו בהמשך העונה. זה משנה לגמרי את התפיסה, אנחנו לא ציידים, אנחנו יותר גננים. טוב, אז בוא נדבר על תזמון ומיקום. הרבה אנשים רואים את הגשם הראשון בספטמבר, אוקטובר, ומיד רצים ליער. המדריך טוען שזו טעות. זו טעות קלאסטית של מתחילים, שנובעת מהתלהבות. וזה מובן. נכון, יש כמה פטריות שמקדימות, כמו הגושית הלבונית, אבל זו לא העונה האמיתית. עונת השיא של רוב פטריות המאכל המוכרות בישראל היא ממש קצרה ומרוכזת. אנחנו מדברים בדרך כלל על חלון זמן של חודש, אולי קצת יותר, מסוף ינואר עד סוף פברואר. אז זה לא רק הגשם, יש פה איזה מתכון של תנאים, נכון? לגמרי. זו נוסחה והטבע הוא השף. הפטריות צריכות טריגר. המתכון המנצח הוא שילוב של 3 דברים. קודם כל, מכת קור רצינית. אחר כך מערכת גשם משמעותית, כזאת שמרווה את האדמה לעומק, ואז אחרי הגשם, אם מגיעים כמה ימים של שמש עדינה, לא חמה מדי, זה הרגע המושם. אוקיי, אז הבנו את התזמון. מה לגבי המיקום? במדריך מדברים על חלקות סודיות, וזה נשמע מאוד רומנטי. אבל איך מתחיל מוצא מקום כזה? יש מזה משהו רומנטי. ולכל הקט ותיק יש את המקומות שלו. אבל העיקרון הכללי הוא הרבה יותר פשוט. החלקה הסודית היא לא מקום מסוים על המפה, אלא היכולת לזהות את התנאים הנכונים. פטריות גדולות כמעט בכל מקום עם אדמה חשופה ועצים. יערות אורנים, חורשות אלונים, אפילו פארקים עירוניים לפעמים. העצה הכי טובה למתחילים היא פשוט לפתוח מפה, לחפש כתמים ירוקים קרובים לבית. הסוד הוא לא המיקום, אלא הסבלנות לחזור וללמוד את המקום. אז זה הזמן לעבור לעבודת הבילוש. נניח שיצאנו לשטח, בזמן הנכון, ומצאנו פטריה כתומה יפהפייה. אני מסתכל עכשיו בתמונות מהמדריך. הטבורית הזית הרעילה והנטוף הערבה האכילה נראות לי ממש דומות. זה מפחיד. זו דוגמה קלאסית לחשיבות של זיהוי מדוקדק, ולמה צריך לחפש יותר מסימן אחד. הטבורית אכן רעילה, גורמת להקאות קשות, היא מאופיינת בצבע כתום מאוד חזק וגדלה לרוב בצברים על גדמי עצים. אבל לנטוף הערבה, שהיא פטריית מאכל מעולה, יש מה שנקרא טריק קסם. ומהו הטריק הזה? מה הרמז המכריע? לנטופה יש 2 סימני זיהוי מובהקים חד משמעיים. הראשון, כשאתה חותך אותה, היא מפרישה מיד נוזל כמו חלב בצבע כתום עז, כמו מיץ גזר. וואו. טבורית הזית לא עושה את זה. והסימן השני, והוא משלים את הראשון, תוך כמה דקות, איפה שחתכת, הבשר החשוף משנה צבעו לירוק חלחל. באמת? כן, בגלל חמצון. השילוב הזה, מיץ כתום ובשר שמוריק, זו תעודת הזהות שלה. אין שום פטריה רעילה בארץ עם 2 המאפיינים האלה יחד. אי אפשר לפספס. זה באמת כמו עבודת בילוש, לחפש את טביעת האצבע הכימית הזאת. המדריך מזכיר עוד פטריה מסקרנת, הדיורית. השמועה אומרת שהיא ממש הופכת לדיו. זה אמיתי? אמיתי לחלוטין. זה אחד התהליכים הכי מהירים ומוזרים בעולם הפטריות. מדובר על דיואית מצויצת. כשהיא צעירה היא נראית כמו ביצה לבנה, או כמו ארטיק וניל. במצב הזה היא פטריית מאכל נהדרת,
טעם עדין מאוד. אבל מה קורה לה? בתוך שעות ספורות היא מתחילה תהליך של עיכול עצמי, קצוות הכובע שלה משחירים ומתחילים להפוך לנוזל שחור וצמיגי. הנוזל הזה הוא ממש כמו דיו. לכן אם מוצאים אותה, צריך ללקט אותה כשהיא עדיין לבנה וסגורה ולרוץ לבשל. אם מחכים כמה שעות, פשוט מוצאים שלולית שחורה במקרר. מדהים. זה מוביל אותי לנושא האחרון והחשוב, אתיקה ובטיחות. יש חוקים בישראל על כמות הליקוט? נכון להיום, אין חוק שמגביל ליקוט לשימוש אישי, חוץ מבשמורות טבע מוכרזות, שם כמובן אסור. לכן האחריות היא כולה אישית, והיא מתבססת על כמה כללים. הראשון הוא איפוק. גם אם מצאת שדה שלם של פטריות, לא צריך לרוקן אותו. כך כמות סבירה לארוחה. המטרה היא לא למלא את המקפיא, אלא ליהנות מהחוויה. להשאיר גם לאחרים. והכלל השני, אני מניח, קשור לקיימות. להבטיח שיהיו פטריות גם בשנה הבאה. בדיוק. אנחנו משאירים בשטח פטריות צעירות מדי, וחשוב לא פחות, משאירים פטריות סקנות מאוד. אלה שכבר נראות פחות טוב, הן קריטיות כי הן מפזרות מיליוני נביג שיבטיחו את הדור הבא. כשאנחנו משאירים אותן, אנחנו בעצם זורעים את היער. ויש גם את ההיבט של בטיחות סביבתית. לא הרעילות של הפטריה, אלא איפה היא גדלה. נכון מאוד, וזו נקודה קריטית. פטריות הן כמו ספוג, הן סופחות חומרים מהסבירה ומרכזות אותם. לכן כלל חשוב הוא לא ללקט ליד כבישים ראשיים בגלל מתכות כבדות, וגם לא בשולי שדות חקלאים בגלל ריסוסים. הפטריה אולי תהיה אכילה, אבל היא תכיל חומרים שאנחנו ממש לא רוצים להכניס לגוף. כל הנקודות האלה מציירות תמונה של תחביב שדורש הרבה יותר מסתם זיהוי. הוא דורש מודעות וכבוד. לסיום, אם יש מישהו שמאזין לנו עכשיו, מתרגש מהרעיון אבל עדיין קצת חושש, מה הטיפ הכי חשוב שאפשר לתת לו? הטיפ הכי חשוב, והוא מסכם הכל, זה לא ללמוד רק מהאינטרנט. תמונות יכולות להטעות. הדרך הכי טובה, הכי בטוחה והכי מענה היא למצוא לקט או לקיט מנוסים ולצאת איתם לשטח. ליקוט פטריות זו מסורת שעוברת מאדם לאדם. זה ידע חי, שעובר דרך הידיים, העיניים. זו חניכה. ואיך מוצאים מנטור כזה היום? אפשר להצטרף לקבוצות פייסבוק בנושא. יש קהילות מאוד תוססות, או להצטרף לסיורים מודרכים, למשל של עמותת פטריות הבר. בסיור כזה מקבלים הדרכה מקצועית, לומדים לזהות כמה מינים בביטחון, וכל החוויה הופכת להרבה פחות מאיימת. וצריך לזכור את המרכיב הסודי האחרון, סבלנות. לפעמים חוזרים עם סל ריק וזה בסדר גמור. לוקח זמן ללמוד את היער. ואולי אפשר להשאיר את המאזינים עם מחשבה אחת אחרונה. כשאנחנו מסתכלים על הפטריות, אנחנו רואים רק את קצה הקרחון. מתחת לרגליים שלנו פרושה רשת התפתיר העצומה והסמויה הזאת, שמחברת בין העצים, מפרקת, מאפשרת ליער להתקיים. אולי התבוננות ברשת הזאת יכולה ללמד אותנו משהו על כל אותם קשרים נסתרים ושקטים שפועלים כל הזמן מתחת לפני השטח. לא רק בטבע, אלא אולי גם במערכות החברתיות שלנו. מהי רשת התמיכה הסמויה שמאפשרת לנו לצמוח?